שלום עליכם, פרשת בחוקותיי, פרשה אחרונה בספר ויקרא, לא לשכוח להגיד בסוף חזק, חזק ונתחזק. איך מתחילה הפרשה? אם בחוקותיי תלכו. כתוב כאן ברכות עצומות ומאליפות. ואם לא נלך בחוקות השם, כתוב כאן בפרשה הזאת 50 חסר אחת קללות איומות ונוראות. ולא רק זה, גם הקלות האלה התממשו באמת בהיסטוריה של עם ישראל, דברים איומים ונוראים. ואם בחוקותיי תמאסו, ואת משפטיי תגעל נפשכם לבלתי עשות את כל מצוותיי, להפריכם את בריתי. אוי, מה שכתוב כאן, אני ככה מדפדף, הבאת לכם חרב נוקמת נקם ברית, בשברי לכם מטה לחם, רעב, צמא, גלויות, הרג, חרב, נורא והיום. למה הנקמה האיומה והנורא הזאת? זאת שאלה שמשה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. שאלה איומה ונוראה, וצדיקים משלמים, ואנחנו יודעים את זה היום בימינו, השם ירחם ושב ויגן, איך צדיקים, טהורים וקדושים, נהרגים, נספים, גם בחרב, כל מה שהאויבים שלנו מסביב עושים לנו, וגם מבפנים, תאונות, אבל אם מסתכלים על ההיסטוריה האנושית עוד הרבה יותר מזה, החורבנות, האינקוויזיציות, המכות האיומות והנוראות, והשאלה הגדולה, למה? האם יש תשובה על השאלה הגדולה והנוראה הזאת? התורה עונה על השאלה הגדולה הזאת. לא ייתכן שהיא לא תענה. ואני רוצה לנסות ולעקוב קצת, על מה שהתורה אומרת כמובן, ולראות מה התשובה על הנקמה האיומה, על האסונות האיומים, על ההרג, על האכזריות, על האינקוויזיציות. אז אני אקרא לכם תנא דבי אליהו. כתוב ככה, בפרק י' ד', שני דברים יש בעולם, אומר אליהו הנביא, שני דברים יש בעולם, ואני אוהבם אהבה גמורה, ואלו הן, תורה וישראל. אבל איני יודע איזה מהם קודם. כך שאל מאחד התנאים, אחד משפגש את אליהו הנביא, שאל אותו, אז איזה מהם קודם? אמרתי לו, בני, דרכן שבני אדם אומרים התורה קדמה, שנאמר, השם קנה לי ראשית דרכו וכולי. אבל אני אומר, ישראל קדמו. שנאמר קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. משל למלך, שימו לב למשל, משל למלך שהיה לו אישה, כלומר שכינתו הקדושה בתוכנו, הנשמות שבעולם נטע בתוכנו, זה כביכול השכינה, היא מתוארת בתורה הקדושה כרעייתי, יונתי, תמתי, שורש נשמות עם ישראל שנמצא למטה פה בעולם הזה התחתון. משל למלך שהייתה לו אישה ובנים בתוך הבית, והבנים האלה כמובן בני ישראל, וכתב את האיגרת שזאת התורה אל המקום שאשתו ובניו שם. אלמלא אשתי ובניי שלי שעושים לי נחת רוח בתוך הבית, החרבתי את המקום. כך, אלמלא הם ישראל, לא נברא העולם, ונחרב העולם. לכך נאמר, קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, ונאמר השם, קנני ראשית דרכו. תנא בליהו אומר, שהקדוש ברוך הוא המלך, ואנחנו אשתו מבחינת הנשמה הקדושה שבנו, ובניו זה בני ישראל בפועל, ואנחנו קדמנו לבריאה כולה. עכשיו, ידוע שהתורה היא תוכנית הבריאה. והתוכנית תמיד קודמת לתוצאה. ואם קדמנו גם לתוכנית, סימן שאנחנו ממש ממש עוד לפני אפילו התוכנית של הבריאה. וכאן אנחנו משולים לאישה. איך היה סיפור המעשה עם האדם ואשתו? האישה הייתה חלק מן האדם. פשוט צלע מצלו. חלק ממנו.
הוא היה מפיל תרדמה על האדם ולקח חלק ממנו. אחרי זה עשה, בנה מן הצלע הזאת את האישה והביא אותה לפני האדם. אז החיבור הקודם של האיש עם אשתו הוא חיבור שקדם לחיבור השני הבחירתי, שבו האדם מתחבר אל אשתו בחיבור בחירתי, שהם שני גופות נפרדים. אבל החיבור הקודם, הראשוני, האישה הייתה חלק ממנו ממש. ובורא עולם ברא את הבריאה ממש כולה בהנהגת השם, שהיא כדמותנו, בצלמנו כדמותנו. צריך להבין שהנהגת השם היא הצורה שעוברת בכל הבריאה כולה. אז אם בורא עולם קורא לנו אישה ולעם ישראל בנים, ותכף נראה לזה ראיות ממש אדירות, אז בדיוק כמו היחס בין האדם לבין אשתו, כך היחס בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. זאת אומרת, עצם העצמה היא בשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כך אומר אדם הראשון. עצם העצמה היא בשר מבשרי. אז לפי תנא דבאליהו, קדמנו לבריאה כולה. חלק אלוקה ממעל זה עם ישראל. זה לא בחירתי. יחידים יכולים לבחור, יכולים לצאת מכלל ישראל, השם ירחם ושיהיה בגן. אדם יכול לכפור, להיות אפיקורס, רחמנא ליצלן, במזיד כמובן, ולצאת. אפשר, אדם יכול לצאת מכלל ישראל. כתוב בהגדה של פסח, לפי שהוציא עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. מי שאומר, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לא, הוציא עצמו מן הכלל, מכלל ישראל, אבל כלל ישראל הוא נצחי, ולא באופן בחירתי, הוא חלק אלוקה ממעל. ממש כביכול, עצם העצמאי ובשר מבשרי. וזה לא בחירתי. היחיד יכול לצאת. אגב, גם יכול להיות מצב שנשאר יחיד והוא כלל ישראל. בורא עולם ומשה רבנו, תן לי ואחלם, כאילו, אדם שבורא מבקש רישות משה רבנו, תן לי ואני אעשה אותך לגוי, גדול ועצום ממנו יותר. גם אדם אחד יכול להיות כלל ישראל. אבל יש שני מושגים שהם נפרדים זה מזה. יש פרט ויש כלל. ובכלל לא משנה בכמות האנשים. אם אדם מוציא עצמו מן הכלל, הוא הופך להיות פרט. הוא לא חלק מן הכלל. אם האדם הוא כלל אחד או שניים או מאה או מיליון, הם כלל ישראל ומתאחדים יחד, וזה חלק אלוקה ממה שנמצא פה בעולם הזה. אני ממשיך. ברית יציאת מצרים נתנה לנו את האפשרות, היו חלק שלא יצאו, לבחור. היו 80% שנשארו בפנים, 20% יצאו. אבל אחרי שיצאנו, ושם נתברר מי באמת כלל ישראל, וראיתי ברב דסלר, זכותו יגן עלינו, באגרות שלו, באגרת שלו, שהוא כותב שם שגם יהיה בעתיד, העתיד הקרוב אלינו עכשיו ממש, בגאולה העתידה בעזרת השם בקרוב ימינו. מי שהוא חלק מכלל ישראל, יישאר. הניצוץ הפנימי הזה, שיתעורר למראה המכות, שהכל יבוא רק בניסים ונפלאות טובים בעזרת השם, מי שיתעורר וכבר מתעוררים, כבר הולכים ומתקרבים יותר ויותר בכל כלל ישראל. אני מזכיר לכם, 80% בשאלון שהיה לא מזמן כאן במדינת ישראל לא הכריזו על עצמם חילונים. אמרו, אז מה הם כן אמרו? מאמינים? לא משנה כרגע, לא מדבר כרגע על כל ענייני המצוות וכו', אבל לא הגדירו עצמם כחילונים. רק 20%. זאת אומרת שהנקודה הפנימית הולכת ומתעוררת. וכל מה שקורה מסביב, הכל רק למטרה הזאת, שזה יתברר. אז יצאו 20% והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, וחמושים זה 1 מ-5, לפי חשבון הכי מתון, פרוש 20% יצאו, 80% הלכו לאיבוד וזהו. והבירור הזה גילה מי זה כלל ישראל. ואז אחרי 50 יום באנו ועמדנו בהר סיני. בדיוק כמו מעשה האדם הראשון ואשתו. אחרי שאישה נפרדה מן האדם, עכשיו יש ברית. זאת ברית קידושית. אני קורא לכם, רבותיי. כתוב ככה. וזה כתוב, זאת הפעם עצם העצמה היא בשר מבשרי, זה כתוב באדם. והברית הזאת היא ברית קידושים ממש, ואני קורא לכם במאמר שכתוב בכתובות, שהמהרש"א, זכות הגנוב, מסביר את זה. בסוגיית 7 ברכות, ושם כתוב, המקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים.
זה מתייחס לקידושים שבין בן הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. והנה דבריו הקדושים של המהרש"ל. דמיון ישראל לגבי הקדוש ברוך הוא כאישה לבעלה, המהרש"ל, כאישה לבעלה, וזה שאמרנו מקדש לו גם כן עמו ישראל בדוגמה זו בקידושין, שהיא נתינת התורה, כמו שנאמר, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. המורשה הזאת שהיא התורה עושה אותנו אשת איש. על פי התורה שלנו, אישה מאורסת היא אישה שהיא אשת איש גמורה. פעם היו קודם מארסים, אחרי זה אחרי שנה היו מכניסים לחופה, והיו שני חלקים, אבל ברגע שאדם נותן את טבעת לאישה ואומר לה, הרי את מקודש לי בטבעת זו, כנראה שהרי היא אשת איש גמורה, אחרי זה יש חופה. אז הקידושין היו במתן תורה, לפי דברי המהרש"ל, שהוא נתינת התורה, כמו שנאמר, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. ובחופה הוא ייחוד שכינתו במקדש עמנו. שני שלבים, מתן תורה ובית המקדש. והחופה היא הייחוד, שימו לב לזה, כמו איש מתייחד עם אשתו. ייחוד שכינתו עמנו. וכמו שדרשו ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה יום שנתחנך המשכן. אז אומר המהרש"ל, הנוסח המקדש את עמו ישראל בחופה וקידושין, זה נוסח של הקדוש ברוך הוא בינו לבין עם ישראל. זה לא משל, חברים. תכף נדבר גם על ההולדה. אנחנו יודעים שברית קידושין מולידה. יש ילדים, יש צאצאים בעולם. מה נולד בברית לקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל? וזאת הולדה ממש. אז אני ממשיך, רבותיי. זאת הסיבה לחומרה הנוראה. שגם פרשת כי תבוא, יש שם 100 קללות חסר 2, ופה פרשה שלנו בחוקותיי, 50 קללות חסר 1, וזה לא סתם, זה 51 ועוד 50 חסר 1, כן זה 100 חסר 2, אי אפשר להיכנס לכל הדברים, לכל הפרטים. אבל קללות איומות ונוראות שכתובות גם בכי תבוא וגם בחוקותיי. אנחנו מבינים, רבותיי, כבר יותר קצת, מה יהיה מצב של בגידה בין שני שותפים? אדם עושה שותפות, מגלה לשני את כל סודות העסק שלו, הוא בוגד בו, גונב. כמה זה כואב. מה היה מצב של בגידה בין שני חברים, חברים טובים מנוער, חברים שעשו 20 שנה ביחד, 30 שנה ביחד. חומרת הקנאה והכעס הוא כחומרת האהבה. מה יהיה מצב שבו יש בגידה בין בן לאביו, אבא שגידל את הבן, נתן לו את הכל, והבן הזה תוקע סכין בגב אביו? איזה שבר זה, איזה זעם, איזה קנאה זה מעורר. וכל זה לא כלום לגובת הבגידה של אישה באיש או איש באישה. כי הקשר בין איש לאישה הוא קשר של אחד ממש. מה זה בשר מבשרי ועצם העצמה היא? זאת אומרת, כש-40 יום לפני יצירת הוולד מכריזים בת פלוני לפלוני, אז, ורק ככה אפשר להתחתן, חברים, אי אפשר להתחתן בלי תורה. אתה הולך לפי העיניים, לפי הזה, זה 60% גירושים, פה, בארץ הקדושה שלנו. ואלה שנשארים זה גם כן, רק אני כזה מודוס ויוונדי, סטטוס קוו, זה לא עובד. אבל כשזה הולך לפי התורה, אז זה בת פלוני לפלוני, פירוש שני חלקי האדם חוזרים ומתחברים. זה אחד ממש. בגידה כאן, זה תקיעת סכין שאין לה, אי אפשר להסביר. בייחוד אם יש בנים משותפים. אי אפשר לעלות על הדעת. עצם העצמה היא בשרית, זאת אומרת, לכן קורא בורא עולם משניהם, ויקרא את שמם אדם. זה שניים שחוזרים להיות אחד ממש. ואם זה הקשר בין בורא לבין עם ישראל, עכשיו אפשר כבר להבין קצת יותר שכגודל האהבה, בורא לקח אותנו. אני פה קורא באחד הספרים שכתבו אחד מהאחרונים, בעלי התשובה, ואני מצטט פשוט, הוא מצטט מתוך, לכן לקח את הספר הזה, במקום להסתכל בהרבה ספרים, הוא מביא פה הרבה ציטוטים. הוא אומר ככה, הבעל הוא מלך גדול, ולקח שפחה משובדת, אלה דברי הגאון מווילנה, בשיר השירים, היינו משובדים לפרעה במצרים, והעלה אותה למדרגה שלו ממש,
קרא לה אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. תאומתי, לא אני גדול ממך ולא גדולה ממני. אל תקרא תמתי, אלא תאומתי. שמעתם דבר כזה? הקדוש ברוך הוא לקח עם משובד, שפל, ירד ממתת שערי תומה, העלה אותו למדרגה 50 יום, עשה קידושין בהר סיני, התורה היא הכתובה, והעלה אותנו עכשיו למדרגה. אני רוצה לקרוא לכם עוד תנא דבי אליהו. תשמעו את הדברים האלה, אפשר היה לבכות, לבכות מרוב צער על אהבת השם אותנו. תשמעו חברים, משלו משל למה הדבר דומה? למלך בשר ודם, שקידש את האישה, והיה אוהבה אהבה גמורה, לשון אליהו הנביא, אהבה גמורה. מה עשה המלך? שלח והביא אדם אחד לעשות לו שליח בינו ובינה. מי זה השליח? מבורר עם ישראל, משה רבנו, שליח בינו ובינה. הוא מראה לו כל החופות שלו, הוא מגילה לו שלו את כל החופות שלו וכל החדרים וכל הסתרים שלו, סתרי התורה העמוקים שחודרים לעומק לב הבריאה. ואחר כך אמר לו אותו שליח, לך לאותה אישה ואמור לה שאין אני צריך משלה לכלום, אלא שתעשה לי חופה קטנה, המשכן, בית המקדש, כדי שהוא חל ואדור אימה, כדי שידעו עבדי ובני ביתי שאני אוהבה אהבה גמורה. אוי, ממש לבכות, איזה אהבה אוהב אותנו הקדוש ברוך הוא. את זה תודיע להם, לעם ישראל, אני אוהב אתכם אהבה גמורה, עשו לי חופה ושכנתי בתוכם להיות בשר אחד. ועד שהמלך עוסק בחופות ולצוות אל השליח ולשגר אל האישה מתנות מרובות, אמרו לו הבריות, זינתה אשתך עם אחר. עשו את העגל. משה מקבל למעלה בשמיים את כל החופות, את כל הסתרים, את כל המדרגות, את כל פנימיות התורה. מה אנחנו עושים למטה? זינתה אשתך עם אחר. מיד מניח המלך את הכל מידו, והשליח נדחף לאחורה ויוצא מבוהל מלפני המלך. וכן היה דבר עם הקדוש ברוך הוא בישראל, שנאמר, לך רד כי שיחת עמך. וכתוב, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו, שהיה לומר נרדי נתן סירחון, נתן לבי אליהו, אבל מהוותו אותנו, משמירתו על כבודנו, כתב, נרדי נתן ריחו, לא סירחונו. זה נורא רבותיי. במדרש רבה כתוב, ריש לקיש אמר, בשלושה לשונות של אהבה חיבב הקדוש ברוך הוא את ישראל, בדביקה, בחשיקה ובחפיצה. בדביקה, ואתם הדבקים בהשם. בחשיקה, לא מרובכם מכל העמים, חשק השם בכם. בחפיצה, וישרו אתכם כל הגויים, כי תהיו אתם ארץ חפץ, אמר השם צבקות. ומאיפה לוקחים את המילים האלה? חשיקה, דביקה, חפיצה. מבהיל, תשמעו. מניין למדנו את המילים האלה? מהפרשה של רשע הזה, שכם בן חמור, שכתוב בדביקה ותדבק נפשו, בחשיקה שכם בני חשקה נפשו בביתכם, בחפיצה כי חפץ בבת יעקב. שאלה איומה. מהפרשה של הרשע הזה צריך בעולם לקחת את המילים של חשיקה, דביקה, חפיצה בנו? למה? אומר ריש לקיש, שמשם כאילו לקח בורא עולם את המילים האלה. אתם יודעים למה חברים? מה זה הייתה האש הזאת שבערה ברשע הזה? אש של גוף, של גוף, לא אהבה רוחנית, לא אהבה פילוסופית, כמו שאנחנו אוהבים ככה לפעמים לטעות בשדות זרים וככה כל מיני מושגים מושאלים מהגויים מכל מיני. כאן כתוב במדרש הזה דבר איום ונורא, שבורא לקח את הכביכול את המילים האלה בפרשתו של אותו רשע כדי להגיד לנו, אני אוהב אתכם אהבה של אש,
של גוף, אתם ואני בשר אחד. תכף נראה איפה אנחנו נהיים בשר אחד. איך אנחנו נהיים בשר אחד? זה כתוב בפרשה הנוראה הזאת. חפיצה, חשיקה, דביקה, ממש כמו אותו רשע. שום רוחניות. זאת אהבת השם אותנו. צריך להבין מה זה עם ישראל ומה זה יהודי. זה מבהיר כל רעיון. כשברית כזאת נבגדת, כתוב כאן בספר, יש עוד שאלה איך הבגידה הזאת מעוררת כוחות השאול עצמם. עזה כמוות אהבה, קשה כשאול קינה. אתם יודעים למה הקינה קשה כשאול? כי האהבה עזה כמו המוות. רק המוות יפריד בינינו. כשכזאת אהבה, אז זאת היא הקינה. מי שלא מקנה לאשתו לא אוהב אותה. מי שלא מקנה לאשתו לא אוהב אותה. חופשי על הבר, חופשי על הבר. אין שום דבר שם. כלום. שטויות, הסכמים בין עורכי דין. כך נברא הבריאה. כך נברא איש ואשתו. אבל עדיין צריך להבין. בכל זאת, אינקוויזיציות, כאלה דברים נוראים ואיומים. למה? אז תשמעו רבותיי, על בגידת פילגש, ובעולם הציע לנו, הציע לנו, אחרי העגל, אין פניי הולכים לכם, אני שולח מלאך לפניה, והוא יהיה בדרגה, תהיו בקשר איתי דרך מלאך. אומר משה רבנו, אין פניך הולכים, אל תעלנו מזה. אנחנו לא רוצים. אומר בורא עולם, אני אלך בתוככם, אני אכלה אתכם כרגע. תדעו לכם, שכינתי בתוככם, אז אין פשרות. זה קידושין. זה קידושין. בוא נרד דרגה. בוא נהיה דרגה של פילגש. משה ועם ישראל והתאבלו. שמעו את הדבר הרע הזה והתאבלו. היה אבל בעם ישראל. לא. אנחנו רוצים קידושין. ונפלינו אני ועמך. מכל העולם כולו, אומר משה רבינו. אנחנו רוצים להיות מיוחדים. כמו שאיש מקדש אישה, הוא מקדש, כלומר, מפריד אותה מן כל העולם. לא. את מקודשת לי. את עכשיו מופרד. ונפלינו. אנחנו שונים, מופלים רק אליך. ונפלינו אני ועמך. מגול הגויים כולם. ובו העולם כביכול נאתר לנו. אז אנחנו דרשנו את הברית הזאת. ועדיין צריך להבין, אינקוויזיציות, שריפות, עינויים, חנה ושיבת בניה, אושוויץ, בוכנבל, עדיין צריך להבין. אז יש כאן דבר מאוד מאוד היום. שאלתי קודם, ברית קידושין, ברית נישואים, יש הולדה. מי נולד, מה נולד, בברית הזאת בינו ובין הקדוש ברוך הוא? אז יש פסוק, אולי כבר אמרתי אותו כאן, אחת הפרשות הקודמות. דוד המלך אומר, ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי. אספרה אל חוק, השם אמר אליי, בני אתה, אני היום ילידתיך. כתוב כאן שתי תנות, ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי, אנחנו קובעים, אישה שמתרצית לבעלה, ההלכה אומרת, בעלה חייב להיזקק לה. אישה שמתרצית לבעלה, מתקשטת לפניו, בעלה חייב להיזקק לה. ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי, בנו זה תלוי. אנחנו עובדים בורא עולם, לא על ציון הר הקודש, ציון הר קודשי, אומר דוד המלך, אישית, אני. ואני לא עומד בטל מן הצד, אספרה אל חוק, כמו אישה מספרת, כך לשון נקייה, אישה מספרת עם בעלה, כמו מסכת ברכות. אני מספר אל חוק התורה, אני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי מלמעלה למטה, ואני מספר אל חוק התורה מלמטה למעלה. נוצר כאן זיווג, חיבור. אומר בורא עולם, תוצאת החיבור הזה, בני אתה, אני היום ילידתיך. מי נולד בחיבור הזה? הנשמות המתחדשות שלנו בהתחברות אל התורה. ואני יכול לומר לכם, חברים, בניסיון האישי של אלפי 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 בעלי תשובה, שאלו אותם, יגידו לכם, יש כאן היוולדות, אנחנו נולדים מחדש. להבדיל, כן, בין גר ליהודי, גר שמתגר, הוא נקרא תינוק שנולד. יש כאן היוולדות, יש כאן התחברות חדשה לחלוטין. ההיוולדות זו יכולה להיות יום-יום. אני, בלי אתה, אני היום ילידתיך, עכשיו, ויכולה להיות עוד ועוד. זאת אומרת, שבהתחברויות של כל עם ישראל לדורותיו, שאדם מתחבר, והוא נהיה קדוש, והוא נהיה צדיק,
והוא נהיה מחובר אל בורא עולם, והוא מוליד בן, הבן הזה יורש גם את הנשמה שלו משלושה שותפים, מאביו ומאמו ומהקדוש ברוך הוא. הוא שותף שלישי. לכן כשהושע אומר, הושע הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, החליפם באומה אחרת. אומר בורא עולם, אני אלמד את הזקן הזה, את הנביא הזה, את הושע, מה פרוש החליפם באומה אחרת? קח לך אשת זנונים. הוא לוקח. תוליד ממנה בנים. אחרי שהוא הוליד ממנה בנים, אומר הקדוש ברוך הוא להושע, גרש אותה. אומר הושע לבורא עולם, מי נתן לי את הרשות לסלק שליש מהחלק הנשמתי של בניי מהם? האישה היא חלק, יש אשתי, אני, והקדוש ברוך הוא השלישי. איך אני יכול לקחת את אשתי ולגרש אותה? היא האמא של הבנים שלי. הוא אומר. אתה עכשיו מבין? אתה אשת זנונים שאתה לא בטוח שבכלל הבנים הם בניך. אבל בניי, בני בחוניי, כך אומר במדרש הזה בורא עולם להושע, בני בחוניי, מי זה בחוניי? בני אברהם, יצחק ויעקב, שבחנתי אותם וניסיתי אותם. בניי, בני בחוניי, הבנים שלי, בני אברהם, יצחק ויעקב. שימו לב למדרש, בניי, בני בחוניי. איך אני יכול לגרש אותם? זאת אומרת, שבכל נשמה של יהודי לדורותיו, יש חלק אלוקה ממעל שנולד בהיוולדות ההיסטורית של עם ישראל דור אחרי דור, בכל חלק של עם. אי אפשר, אומר רש"י, בורא עולם לא יכול להפר את השבועה שנשבע לאברהם, יצחק ויעקב. הוא לא יכול להפר, מה זה לא יכול? יש דבר, כן, בורא עולם כביכול כבול על ידי השבועה הזאת. השבועה שהוא נשבע לעם ישראל, שחלק מתוך עם ישראל, זה ממש חלק אלוקה ממעל. זאת הסיבה לכפרה הנורא שאנחנו מחפרים. כי בנצחיות לא שייך רע. אם, בורא עולם אומר, אם אדם יאכל עכשיו, שלח ידו ואכל מעץ החיים, פן ישלח את ידו. למה הוא לא רוצה שיאכל מעץ החיים? אחרי החטא כבר אסור, אי אפשר שבנצחיות יהיה חלק מהחטא. אז אדם הראשון וכל בניו, בני בניו, צריכים לעבור את כל מסכת הייסורים והכפרה. להוציא את החטא מתוכנו, לחפר על החטא, לחזור ולהזדכך למצב שלפני חטא אדם הראשון, ואז להתחבר התחברות נצחית. זאת אומרת שהייסורים והכפרה הזאת הם הכרחיים בשביל לזכך את עם ישראל לנצחיות. באמת השתנה באליהו. הייסורים הם נוראים, אבל לפי מעשיכם, האיסורים הם קטנים, אומר תנת באליהו. האיסורים האלה הם בטלים. אנחנו נראה אותם בנצחיות, נצטער, נגיד, אוי, חבל שלא היה עוד קצת כפרה. אסור לבקש איסורים, חס וחלילה, אסור לבקש. אבל כשמסתכלים על זה במבט היסטורי, מבינים את התכלית הגדולה והעצומה, אז זה קצת נותן, מסבר את האוזן, להבין למה עם ישראל צריך לבוא את מסכת האיסורים הנוראה הזאת, לזכך אותנו. כדי שנוכל להגיע אל מצב של התחברות בנצחיות, נקיים ומזוכחים. ואין ניקוי ואין זיכוך אלא ידי כפרת העוונות הזאת. וכפרת הזאת היא תשלום. ביחס לנצחיות, התשלום הזה אומר תנא באליהו קטן. ביחס לנצחיות, ביחס לעין לא ראתה אלוקים זולתך, יעשה למחכה לו, עין לא ראתה, משה רבנו לא יכול להבין את השכר שמעוטד לנו לעתיד לבוא. ביחס לזה, כל האיסורים, הכל בטל, ויותר מזה, הם עצמם שמולידים את ההתחברות הכי אדירה. זאת יקרה, מים רבים יוכלו לחוות את האהבה. ככה הם שרשים, אהבת עם ישראל בורו. כל המים שרם ייתן לנו. זאת אומרת, האיסורים האלה הם מקור כל ההתלבקות ההולכת בגדלה, הולכת עוד ועוד עד אינסוף. אני מקווה שמשהו אולי הצלחנו קצת מן הקצת, לנסות לסבר את האוזן להבין, היא רצון שבעזרת השם, אנחנו נמצאים בסוף חומש ויקרא, חזק ונתחזק, ונזכה בעזרת השם לעבוד את השם בנאמנות גמורה, שלא יקנה, לא יצטרך לקנה לנו קנאות כאלה איומות, אמן ואמן.